מדינת ישראל היא המדינה השנייה בעולם בייצור אשפה לנפש. מדי שנה נשלחים מיליוני טונות של אשפה מעורבת להטמנה באדמות ארצנו, תוך גזילת משאבי קרקע, זיהום קרקעות, מקורות מים ואוויר. 12,000 טון פסולת ביום, 4 מיליון פסולת בשנה, 90% מהפסולת מוטמנת. כמעט חצי מההשפעה היא למעשה חומרים אורגניים שהגיעו מהאדמה ועל פי רוב לא חוזרים אליה. החומר האורגני בהשפעה הביתית מהווה את הגורם הבעייתי ביותר בערימות ההשפעה. חומר זה הוא האחראי להיווצרות גז מתאן שהינו גז חממה. גז חממה תורם להתחממות כדור הארץ. כ-20% מגזי החממה שמדינת ישראל מייצרת מקורם בערימות ההשפעה שלנו. החומר האורגני הוא גם האחראי לריחות, תשטיפים למי תהום, שריפות ומזיקים הקיימים בערימות ההשפעה. אך יחד עם זאת, החומר האורגני הוא החומר אותו ניתן למחזר בצורה הקלה ביותר. איך הריח? אין ריח! אין ריח! בכל קילוגרם פסולת מופרדת, נחסוך קילוגרם של גזי חממה. אנחנו לוקחים על עצמנו משימה, שיהיו שותפים לכל תושבי המועצה אזורית רמת נגב, על מנת לבצע הפרדה ולדאוג שהחומרים שאפשר למחזר אותם מצד אחד וחומרים שאפשר לעשות מהם קומפוסט מצד שני, פשוט יעשו את זה. לצורך זה נבחרנו על ידי המשרד להגנת הסביבה כאחת המועצות מתוך מאות מועצות. אני חושב שיחד עם התושבים אפשר להגיע לתוצאות טובות. רמת נגב היא אחת מ-31 רשויות המקדימות שנכנסו לפרויקט הפרדה במקור, פרויקט מאוד גדול של משרד להגנת הסביבה, שמיועד בעצם להפריד את האשפה אצלנו בבית, כל תושב ותושב יפריד את האשפה אצלו בבית, מה שאנחנו כבר היום עושים בעצם עם מרכזי המחזור, עכשיו אנחנו גם נפריד את האשפה האורגנית. לכל בית אב במועצה יחולק פח מטבח שיונח על השיש, או בכל מקום אחר נוח במטבח, לתוכו מכניסים את שאריות המזון. את הפח הקטן מרוקנים לפח החום שיוצב ליד הפח הירוק הרגיל. הפסולת המופרדת תאסף בנפרד על ידי קו פינוי ייחודי. אז איך מתפעלים את הפח בתוך משק הבית? זה מאוד פשוט. אנחנו לוקחים את הפח שקיבלנו מהמועצה, מרוקנים פנימה את הצלחת, שמים בפנים את הקליפות, את הפירות, את כל הדברים האלה. אפשר להוסיף נייר טישו משומש, קצת קרטוני ביצים, גליל קרטון של נייר טואלט, נייר סופג, נייר אפייה, אלה דברים נוספים. מעבר לכל השאריות של הפירות, ירקות, שאריות של בשר, שאריות של עצמות, שאריות של קפה מהכוס, לשפוך פנימה, שקית תה, חלב שיחמיץ, אפשר לשפוך פנימה. כל הדברים האלה זה אוכל, זה דברים שבאו מהאדמה, זה דברים שצריכים לחזור לקרקע שלנו. כדאי מאוד שנעשה את זה בלי שקיות אשפה. את השקית אי אפשר למחזר. מי שרוצה, יכול ומוזמן לשים בבסיס הפח פיסה דקה של עיתון. לא 7 ימים, אלא פיסה דקה של עיתון, שיספוג קצת את הנוזלים, ואז הריקון יהיה הרבה יותר פשוט, והפח יישאר נקי ויבש. בוקר טוב. בוקר אור. מה בעצם עשית עכשיו? כרגע זרקתי את הפסולת שהפרעתי בבית, פסולת אורגנית בעצם למחזור, וזרקתי אותה לפח הזה, שזה פח נפרד מהפסולת הרגילה. למה אתה עושה את זה בעצם? לי אישית זה תורם שכיף לחיות בבית שהוא מחנך להפרדה ולחיות נכון וליישוב. אני חושב שנכון כיישוב לחיות ביישוב שמפריד את הפסולת ודואג לשאר האוכלוסייה ולא מסוגר בתוך עצמו. היה לך קשה לעשות ההפרדה הזאת מרגע שקיבלת את הפח? האמת שלא, זה אפילו לפעמים יותר נוח שיש לך פח מיוחד לזה, אתה מקלף ישר מעל זה, וזה לא פח גדול, זה פח קטן וקומפקטי. הוא לא מסריח, הוא סגור טוב, הוא כיף לנסיעה עם ידית. והפח של זה נמצא ליד הפח הגדול, אז אני פשוט זורק את הזבל הזה ואת הזבל הרגיל. הפסולת המופרדת מועברת למתקן המיישם את טכנולוגיית הקומפוסטציה. זהו תהליך האצת פירוק הרכיבים האורגניים באשפה על ידי מיקרואורגניזמים, בתנאים של נוכחות חמצן ומים. התוצר המתקבל הינו קומפוסט מחומר אורגני מופרד במקור. הפרדה במקור מאפשרת טיפול קצר יותר בפסולת, והדשן שמתקבל הוא באיכות הגבוהה ביותר.
יישום של קומפוסט זה בקרקע משפר את אחיזת המים בקרקע ומביא את תזונת הצמחים לאיזון. אני יושב פה על ערימת קומפוסט, בעצם אני יושב על ערימת אשפה. אשפה שבתפיסה שלנו היא מסריחה והיא נוראית ואוי ואבוי איזה סירחון. אין פה כמויות של זבובים, אני יושב על הזבל, הכל בסדר. המצלמה לא יכולה לתפוס את הריח, אבל הריח הוא ריח של אדמה בריאה, אדמה עשירה, הוא ריח של דברים טובים, הוא ריח אמיתי של טבע. אל תשכחו להמשיך ולמחזר. קרטונים, בקבוקים, אלקטרוניקה ומתכת, פסולת רעילה, נייר וזכוכית. תודה על שיתוף הפעולה.